הקדוש ברוך הוא, כל איתני הטבע שמכוון אותם עכשיו, מי שלא מבין מה זה, אז הוא צריך ללמוד א' מחדש. אמריקה, אתה משחיל לשקוע וטיפול, תיום רבה. כסף שיש להם זה של ישראל, בזכות היהודים ששם יש להם כסף. והיהודים ששם הם מרגזים את בורי העולם שלו בהם לארץ. הוא ירוס את כל אמריקה בגללם, יבוא לארץ עם תיק, אולי שם יצא עם גבינה או עגבניה, זה מה שיהיה להם ביד. זה מה שיהיה להם בסוף, הם יתעכבו. הם מחכים שאולי יסתדר הכלכלה באמריקה, לא יסתדר כלום, כל תרגיל עושה להם שם הנשיא שלהם, הוא לא מבין, לא בצבא, לא בכסף, לא מבין כלום. הוא יכול להיות רקדן טוב, או בבלט, ירקוד, או איך לקרוא לדוגמה, אני לא יודע מה כזו באמריקה. חליפות, איך הוא נראה. לא מבין כלום, יש לו איזה 2,000 יועצים כדי להגיד לו, בוקר טוב, מה עושים היום? אבל לא מילה שלו זה מילה. אבל הם, אמריקה, לא יבוא יהודים מפה לישראל, אמריקה הולכת לשוקעת, לא יש שום הצלחה. יבואו כל היהודים לארץ, יתמלא הנגב, יתמלא הצפון, במדינת ישראל תימתח ותגדל, תגדל ותגדל, מאמינים, לא מאמינים, איזה צבי תגדל. אנחנו פה בלי אמונה, אין מה לעשות פה, אם יהודי לא אמונה, חבל שהוא מסכן. זה אמונה בקדוש ברוך הוא. ארץ ישראל תגדל, מגודלת. ואין בה ביפן, אתה צריך לחטוף מכות, תתן עוד מכה אחרי מכה, גם שיש שם מכוניות שקונים בארץ ישראל, הרבה מכוניות. תקבל מכות, תמשיך לקבל מכות. טורקיה, מחכה לקדוש ברוך הוא, תן לה גם איזה מהלומה שזעזעה את כל טורקיה. וזה הנשיא שלהם, הוא לבד, אף אחד לא יודע בטורקיה, אף אחד לא יודע, הוא לבד. הוא לבד, נוסע, עושה בלגן לבד. הכל בגלל מילה, שרוצה שנתראה, יגיד לו סליחה. תראה, אמרו, אני לא אגיד לך סליחה. אין סליחה, מלחמה. אין, לא גבולות עם ישראל. מסחר הכי יפה בעולם עם טורקיה. אהבה עם הטורקים. מוכרים ספרה, קונים ספרה.